עם שלמה ברבא וליאור אשכנזי, מגלמים שני חוקרי תלמוד. סידר אמר הערב לכתבתנו דן הרמן שהמחשבה שהסיפור המוזר הזה ירצד ויעיר את המסך הענק של פסטיבל הקולנוע הגדול והמסוכר בעולם, מופלאה וממלאת אותו באופטימיות. שיהיה בהצלחה. ובינתיים, בנות ישראל, אם שאלתם, נמצאות עכשיו בפארק הירקון בהופעה של ג'סטין ביבר. דנה הרמן שלנו בפארק הירקון. דנה, גם לך יש ביבר פיבר? חיידק מדבק, אבל לשמחתי הוא פוגע רק בילדות בנות 12 עם גשר על השיניים, וללא ספק הן נמצאות כאן כבר מחמש אחר הצהריים כשנפתחו השערים, חלקן אפילו משש בבוקר עם האימהות, עם המשפחות, עושות פיקניק כאן בדשא שבחוץ, שעה וחצי של כוכב היוטיוב הגדול של העשור בזמן אמת. זה הדבר שאפשר להגיד לזכותו. קצת קשה להגיד שאני מרגישה את הקריזמה שלו מרעידה את פארק הירקון, אבל זאת רק אני. בסך הכל 15 שירים לקינוח הלהיט המונומנטלי שלו, בייבי, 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 הוא. טוב, אנחנו נוכל לראות איך הוא חווה את ההופעה כשהוא יצייץ בטוויטר שלו היום בלילה. עד כאן מפארק הירקון, ג'סטין ביבר. דנה הרמן, תודה. וסיגל גפני כאן איתנו, שלום. שלום, בייבי, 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 בייבי. כן, אז מפארק הירקון לפארק אחר של חיות, דווקא אנחנו...